שלום לכולם ושלום במיוחד לתלמידי איזי ווי אנחנו ממשיכים לשאלה שמונה במועד אביב 21 פרק אנגלית אחד וכעת אנחנו בשאלה שמונה בואו נקרא טוסטמאסטרס אינטרנשיונל is an educational organization devoted to public speaking skills בואו נתרגם אז טוסטמאסטרס אינטרנשיונל זה איזשהו שם טוסט אגב למי שלא יודע זה גם טוסט כמו שאנחנו מכירים צנים אבל זה גם הרמת כוסית ככל הנראה שהם מתכוונים לפירוש הזה של המילה טוסט בשאלה הזאת אז הארגון טוסט מאסטרס אינטרנשיונל זה בינלאומי אז נקרא לזה הארגון הבינלאומי טוסט מאסטר. כן זה שם טיפה מצחיק לארגון אני יודע he's an educational organization, הוא ארגון חינוכי, devoted, eh, המסור ל... Mm, public speaking skills, זה כישורי דיבור בציבור. אז יש איזשהו ארגון, השם שלו בכלל בכלל לא רלוונטי, כן? זה קצת רומז לנו על מה הארגון הזה עושה, אבל זה לא, לא באמת כזה קריטי להבין את זה. מה שכן קריטי להבין זה שיש פה איזשהו ארגון והארגון הזה הוא מסור או המטרה שלו זה משהו עם אה, כישורי דיבור בציבור. בואו נלך לתשובות. אז פוסטרינג זה כמו, מי מכם שראה את פוסטר הום פור אימג'ינארי פרינד זו סדרה שהייתה כשעוד היינו צעירים יותר אז פוסטרינג זה לטפח אה, וזאת נראית כמו תשובה הגיונית אבל כמובן שאני אבדוק את שער התשובות אז דייברטינג, דייברטינג זה משעשע uh, כמו למשל he told us a diverting story אז תשובה שתיים לא נראית כל כך uh, מתאימה פרסומינג, פרסום זה להניח uh, וזאת גם כן לא תשובה מתאימה במקרה הזה ורזנטינג um, זה להתמרמר או התמרמרות וזאת גם לא תשובה מתאימה במקרה הזה אז התשובה הנכונה היא פוסטרינג, ואני רוצה שאת המילה הזאת תכירו כי המילה הזאת באמת היא חוזרת על עצמה הרבה במבחנים to foster זה לטפח או לקדם או לשפר זו בעצם הכוונה של המשפט פה שוב, למי מכם שלא הבין מה זה הדבר הזה, זה לא מה שאמור להטע אתכם במבחן. אתם אומרים להסתכל רגע ולהבין מה המהות של המשפט. עצם זה שיש פה שתי מילים שמתחילות בעוד גדולה, עוד יותר רומז לנו שככל הנראה מדובר בשם, ופחות פח, פחות קריטי שנתעמק ונבין אותו.